טוב, עכשיו נעשה מעבר חד, באמת, לסיפור... אין מילים באמת לתאר כמה הסיפור הזה נורא ומזעזע וההתגלגויות שלו. אנחנו נגיד בוקר טוב לעורך דין עמיה טגה, שהוא חבר מועצת העיר נתניה, גם שחקן כדורגל בעברו ומלווה את משפחתו של רפאל אדן, זיכרונו לברכה. בוקר טוב עורך דין טגה. בוקר טוב. טוב, אני אעשה תקצור של פרטים שאתה יודע, הדיוט כמוני יכול לדלות ואתה תשלים לי. הילד רפאל אדנה, ילד בן 4, בחודש מאי פגע בו רכב והוא נהרג, זיכרונו לברכה, למרבה הצער. הרכב הזה המשיך לנסוע, לא עצר, לא הזמין לו אפילו אמבולנס, נסע למוסך הרכב הזה, הייתה ברכב רופאת שיניים בשם איידי פסלר, דוקטור איידי פסלר, יכול להיות שגם ביטה, והפרקליטות, בוא נגיד, קצת גוררת רגליים עם העניין הזה, ומכאן עורך דין טגה, בוא תשלים לי את התמונה כמו שאתה רואה אותה, כי באמת הפרטים, יש הרבה מאוד פרטים, והפרקליטות מוציאה הודעות, והרבה מאוד דיווחים, אז איך אתה רואה את הדבר הזה? תראה, קודם כל זה מקרה מאוד מאוד מצער, מקרה טרגי, שסבא שלוקח את שני הנכדים שלו לטיול הקבוע אחרי בית כנסת ביום שבת, רכב פוגע בו, ממשיך כמו שציינת, לא עוצר, לא נותן עזרה לנפגעים. אגב, גם הסבא נפגע. גם הסבא נפגע, והילד השני ניצל בנס, הוא משך אותו. הגברת המשיכה לנסוע, לא עצרה, ניסתה ללכת אחר כך למוסך כדי לתקן את הפגיעה שהיה לה ברכב, עד שהמשטרה הגיעה אליה. ומשם, אתה יודע, גוררים רגליים, מה שנקרא, גם המשטרה וגם הפרקליטות. אין איזשהו קשר באמת, קשר אמיתי וישיר עם המשפחה כדי לתת מידע או לקבל מידע. ואגב, גם עד היום, אני לא יודע אם משטרת ישראל בעצמה יודעת מי באמת נהג ברכב. אם זאת האמא או שזאת הבת. אומרים שזאת האמא. כן, לא צריך להגיד גם שפרקליטות המדינה אתמול מוציאה הודעה שהנהגת תועמד לדין רק בעבירה של הפקרה. בדיוק, שזה הזוי לחלוטין. להעמיד את הנהגת, לא משנה מי זאת, להעמיד אותה רק בהפקרה שזה הזוי. אגב, יש שם מצלמות באזור. עד היום לא לקחו את המצלמות האלה. מה? רגע, זה ראיה ניצחת. יש מצלמות, ככל שאני יודע, ואני בקשר עם המשפחה, יש מצלמות באזור. יש מצלמות באזור. למה מחכים כל כך הרבה זמן כדי לקחת את המצלמות האלה? למה? רגע, אתה לא אומר את זה, אבל אני אגיד את זה. למה? כי מדובר בילד אתיופי. מדובר, רגע, מהנמוכים בחברה הישראלית, לעומת מי שכביכול פגע, ויש בישראל שווים יותר ושווים פחות, זה צריך להגיד את זה. אל תלך בין הטיפות. אני אגיד לך, זה ההמשך שלי. שדברים קורים מול הקהילה האתיופית, וזה לא סוד, אני אומר את זה לא מהיום. אני אומר את זה פעם אחר פעם. דברים מתנהלים בעצלתיים. דברים מתנהלים לאט. דברים קורים לאט, היחס הוא אחר, יש איזשהו זיזול, היה קלה על ההדק במקרים האלה, וזה מה שמצייר אותי. אף אחד לא מבקש הנחות, אני לא רוצה טובות, אני רק רוצה שיחקרו כמו שצריך, כמו שחוקרים כל מקרה, כמו כל מקרה, זה מה שאני רוצה. ומה עונים לכם? אתה מן הסתם פונה אליהם, שולח מכתבים, מה עונים לך? תראה, אני מלווה את המשפחה כחבר מועצה וכחבר, יש להם עורכי דין שמטפלת בהם, היא שולחת, זה מה שהיא אומרת, שלא פונים, שלא עונים. היחס הוא יחס אחר, יחס קר, יחס מזלזל. יש את הזלזול הזה באנשים, וזה מה שהכאב האמיתי. שזה מקרה של משפחה, הרי בוא, רבותיי, בוא לא נשכח, נהרג פה ילד בן 4. ילד בן 4 שהפקירו אותו. לא עצו לתת לו עזרה אפילו. לא רק זה, בוא נגיד עוד פעם, זה לא שהם נסו, אתה יודע, לפעמים עורך דין טגה ואת עורך דין, וגם גיא עורך דין, לפעמים אתה יודע, בן אדם עושה איזושהי תאונה קשה, קטלנית, חוטף איזשהו אלם, מהפחד, בורח הביתה מתחבא. פה צריך להגיד, הם נסו לתקן את האוטו במוסך. זה השמטת ראיות, מה זאת אומרת? זה שיבוש הליכי משפט. שיבוש הליכי משפט. אם אתם זוכרים את המקרה של הספה עם ארי נשר. אוקיי, הוא פגע בו, נסע, ולאחר... או את הבן של השופט חשין, זיכרונו לברכה. נכון. זה מה שהם מבקשים, תחקרו כמו שצריך. אגב, גם בדוח הראשוני של משטרת ישראל, מי שרשומה שם כנהגת, זאת הבת, אוקיי? זאת הבת. היום מאשימים את האימא.
זאת אומרת שאפילו להגיד לנו מי נהג הם עדיין לא יודעים. לא, לא יודעים, לא רוצים, משנים, יש כאן שווים יותר ושווים פחות. מבחינתם, סליחה, רק רגע, מבחינתם החברה האתיופית, כמו עוד חלקים בישראל, זה חוטבי מים ושובי עצים, ובאנשים האלה מותר לפגוע. די, צריך להגיד את זה, כמה אפשר לשחק משחק? חד משמעית, חד משמעית. מה אתם מתכוונים לעשות? למה לא עתירה? אני לא יודע פשוט מה ההליך, נכון? הקהילה, עוד פעם, צר לי שזה הופך להיות סיפור של הקהילה בלבד, כי זה ממש ממש לא קשור. לא קהילה ולא נעליים, אתה פה איתנו ואנחנו עושים את זה בשם כל עם ישראל. זה מה שאני אומר, חייבים להתגייס עבור המשפחה הזאת ולעמוד לצידם בכל עת. אני יכול להגיד לך שנפתחו קבוצות וואטסאפ שיש בהם כבר אלפים, אלפים יש בקבוצות וואטסאפ האלה, ובסך הכל מה שמבקשים הוא צדק, משפט צדק. מה שהיא מגיע לה, שהיא תשלם את מה שהיא מגיע לה. זהו, לא מבקשים יותר. לא, צדק לילד. לא צדק לה. אנחנו רוצים צדק לילד. למי ש... לא צריך להיות חקירה כדין, אבל צדק לילד. אדם שלו זועק מן האדמה, כאילו הוא שווה פחות. זה בלתי מתקבל על הדעת. אתמול התראיינתי בערוץ, באחד מתחנות הרדיו, ואמרתי, אני מבחינתי, הילד הזה, הוא אח שלי, הוא הבן שלי, הוא הבן דוד שלי, כך אני מתייחס אליו. כי אני יודע... מחר מחורתיים, אם יקרה לי, ככה תהיה התייחסות, תהיה אותה התייחסות. בגלל זה אני מסתכל על זה ככה מהמקום הזה. מה השם של הפקיד או של הפרקליט או הפרקליטה שמושכים וסוחבים רגליים? אני אעביר לך את הפרטים בפרטים. צריך להגיד לה, כל דמי החייך זועקים אלייך מן האדמה. הילד הזה זורק אלייך מן האדמה, הדם שלו, הוא לא ינוח בקברו עד שלא העסק הזה לא יסתיים בחקירה כמו שצריך, והעמדה לדין את מי שצריך. בדיוק, ובאמת, מה שהמשפחה מבקשת, הם גם ככה נמצאים בתקופה הכי קשה שלהם, באבל הכי כבד שלהם. מה המשפחה מבקשת, ריבונו של עולם? תחקרו כמו שצריך. תחקרו כמו שצריך, תגישו את מה שצריך להגיש. תגיד, עורך דין טאגה, אני רוצה לשאול אותך, תנסה שנייה להכניס אותי לתחושות בתוך הקהילה של אחינו יוצאי אתיופיה. אני שואל, כי אנחנו, אתה יודע, היו מקרים בעבר, שבאמת היה כעס, הרבה פעמים גם כעס מוצדק, אתה יודע, היו הפגנות והיו דברים. עכשיו אני אומר, גם ברמה התקשורתית אני אומר, זה גם הערה אליה, אבל גם, אתה יודע, גם מבחינת הקהילת יוצאי אתיופיה, אני בטוח שזה לא עובר בשקט, אבל אנחנו לא רואים, זה כאילו בין, אתה יודע, בין השורות כזה, סיפור כזה שנבלע מפה ומשם, מה קורה בתוך הקהילה? יש כעס מאוד מאוד עצום. שלא, אתה יודע, זה מקרים שאתה, אני אומר, ריבונו שלא, למה אני צריך ללכת ולהבין בשביל דברים כאלה, למחות בשביל דברים כאלה, למה? למה אני צריך? הרי זה לא דברים שהם ברורים כביכול, נפגע בן אדם, נפגע ילד, נהרג ילד, האם לא צריך לחקור כמו שצריך? למה אני צריך להסתכל לילדים שלי בעיניים וצריך לחשוש? למה? למה אני צריך לחשוש? למה אני בכלל צריך לצאת לרחוב בשביל דברים כאלה? וזה הכאב האמיתי שזה קורה דווקא שזה קשור לקהילה האתיופית שוב, ואתם צריכים לראות את הפנים של, של ההורים שלנו, של האחים שלנו הקטנים, אתם צריכים לראות את העיניים של הבני נוער כדי להבין שמוציאים לך את האוויר מהבלון, זאת התחושה שרקנות שאתה לא שווה כלום, שלא משנה, גם בחיים שלך אתה לא שווה כלום, גם שאתה נהרג, זה שעשה את זה לא משלם את המחיר. וזה הכי, הכאב הכי גדול, להסתכל לחברה הצעירים האלה בעיניים, ואתה רואה שאין להם אוויר כבר, ריבונו של עולם, הם רואים לעצמם, למה, למה? מה בסך הכל, מה ההבדל ביני לבין אותו הצבע? האם בגלל הדברים האלה, גם... כן, בגלל הצבע, כן, צריך להגיד את זה, בגלל הצבע. זה עובדה, אוקיי, אני לא, אין פה ויכוח בכלל, כן, אבל התחושה היא כל כך כואבת. אוקיי, אני, אתה יודע, אני בן 38, אתה יודע, אתה, עם כל מה שעברתי, אתה עוד יכול להתמודד, אבל יש כל כך, יש מאוד, יש אלפי בני נוער שמסתכלים על זה, ורואים שהם לא שווים כלום, שממש יריקה בפרצוף, מה שנקרא, מי המדינה? אני רוצה, עורך דין טאגה, אני רוצה לסיום, לצטט לך בפסק דין של הנשיא ברק. אין לך גורם הרסני יותר לחברה מאשר תחושת בניה ובנותיה, כי נוהגים בהם איפה ואיפה. תחושת חושר השוויון היא מהקשה שבתחושות, היא פוגעת בכוחות המאחדים את החברה, היא פוגעת בזהותו העצמאית של אדם. תעבירו את פסק הדין הזה למי שמקבל את ההחלטה. בוא שוב יקלמו. אני השתמשתי בזה לא מעט פעמים לצערים, בתיקים, אבל כן, זה... תשמע, אני אגיד לך מה הכי עצוב לי, שאני חושב שזה לא השתנה. זאת אומרת, בסיפור הסיפור ספציפי הזה של רפאל אדן, זיכרונו לברכה, אני, אולי מישהו מכם יחלוק עליי, אני לא רואה שהפרקליטות משנה את ההחלטה שלה,
אני לא רואה, אני לא מזהה. למה אני אומר את זה? כי אתמול הפרקליטות שחררה הודעה שכל כולה היה להסביר למה מה שהם עושים הוא כן בסדר. לא נבדוק את עצמנו, לא ננסה לעשות חקירה יותר רצינית ויסודית, לא שום לקיחת אחריות, אתה מדבר על מצלמות הבטחה, אני לא רוצה להגיד סתם, צריך לבדוק גם אם הם עשו בחליקונים לדבר הזה, וכל מיני אמצעים אחרים שהם יודעים, ולצערי, ואני מקווה שאני טועה, אני לא רואה שההחלטות בתיק הזה השתנו. יש, אמרת יפה, ויש כל כך הרבה דברים שהיה אפשר לעשות בקלות, לא צריך להיות חוקר מיומן כדי לעשות את הדברים האלה שאמרת, דברים שהם פשוטים, האמן לי, היו יכולים לסגור את הנושא הזה ולהגיש את הכתב אישום המתאים בזמן המתאים, ולא לגרור 3 חודשים מאז המקרה, עדיין לגרור רגליים. לפחות בעבירת שיבוש. שפה היא כאילו אפילו לא צריך... נסע למוסך, תגידו את זה, נסע למוסך, מה השתגענו? למוסך, היא לא נסע בשגגה, והיא לא הרגישה, היא נסע למוסך. מה היא רצתה, לעשות טסט לאוטו? נו באמת, היא רצתה להסתיר את מקום הפגיעה. זה פשוט זלזול בחיי האדם, זלזול באוכלוסייה. אתה אומר לעצמך, מה יקרה כבר? בסדר, הרגתי עוד אחד. הוא בסדר, הוא מהאוכלוסייה הזו. זה היחס, זו עובדה. זה מה שקורה בשטח. אוקיי, ואני יכול להגיד שמאחורי המשפחה הזאת באמת עומדים אלפים, אלפים, ואני יודע, כי אני מדבר עם המשפחה יום-יום, עומדים אלפים, והסיפור הזה, גם אם הוא צריך, ואני כתבתי את זה ברשתות, אמרתי, זה רק תחילתו של זה תחילתו של מסע. ותגיד, מה המצב של הסבא? סבא, אתה יודע, יש תחושות מאוד מאוד קשות. לא, מצבו הפיזי והבריאותי. הפיזי, אתה יודע, הוא נפגע ביד, אבל זה באמת שזה כלום לעומת מה שמתחולל בנפשו. בוודאי, בוודאי, ברור. היה, אתה יודע, גבס, ניתוח, זה באמת שזה שטויות ביחס למה שמתחולל בנפש שלו. הוא היה עד שם, הוא היה שם. ושתבין, על כל זה תוסיף גם את התחושה הזאת שבכלל לא חוקרים את זה כמו שצריך, ובכלל לא מתייחסים לזה כמו שצריך. ותבין את זה, והילדה שלו. כן, ברור, האמא. היא נשתת לו מול העיניים. עורך דין עמיית תגה, אנחנו, אתה יודע, בחלקת אלוהים הקטנה שלנו, חיזוק מאיתנו, חיזוקים שלנו, ואנחנו בחלקת אלוהים הקטנה שלנו פה, נמשיך לעקוב ולאחר הסיפור הזה כמה שרק אפשר, ואנחנו מקווים שמישהו יתעשת שם למעלה. תודה רבה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה. אי אפשר, איתמר, אי אפשר, מה זה? רק נגיד מה היה, למי שלא הבין, ילד יוצא עדת אתיופיה, ואני בכוונה, אני מדגיש את זה. בן 4. יוצא עדה אתיופית, אחינו היקרים. בן 4, נדרס יחד עם סבא שלו, מקפח את חייו, בתאונה שהיא טרגית, תאונות כאלה לצערנו, אתה יודע, הלב נשבר, הכל נקרא, תאונות כאלה לצערנו קורות לפעמים. אנשים עושים טעויות, אנשים זה לצערנו קורה, וזה נורא, וזה היום כמובן, וזה קורה. אבל מה שקורה מהרגע שהתאונה הזאת התרחשה, זה שמפקירים את הילד הזה, בורחים מזירת האירוע, הולכים למוסך לתקן את הרכב, עושים דברים שהם שיבוש ברמה הכי גבוהה שאפשר, והכי פשוטה גם, שאפשר להעלות על הדעת. לא, מי נהג, לא נהג, יש צו איסור פרסום על השם של מי שהייתה נהגת או לא הייתה נהגת, ובסוף הפרקליטות מעמידה לדין רק בהפקרה. עדיין לא. שמרנו, עדיין לא? לא, הם כתבו okay. אתמול שהם מתכננים להעמיד, בכפוף לשימוע. אז כן. אני רוצה לבקש מהמזינים שלנו, תעצמו עיניים, תספרו עד 10, ותחשבו מה היה קורה אם הילד הזה היה לבן. בן של שופט. בוא נשאיר את זה עם לבן. תחשבו מה היה קורה אם זה היה ילד לבן. נורא.